שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג למורות והתלמידים של השפה האנגלית אפשרות חדשה להשתמש בתרגול של דיבור על ידי התלמידים של משפטים באנגלית ותגובה של המערכת לדיבור של התלמידים. אני בוחר פה בהדגמה שהכנתי תרגום דיבור באנגלית, קליק. בהדגמה זו, אשר ניתן לבצע אותה למעשה רק בעזרת דפדפן כרום, אשר מכיל טכנולוגיות חדשות של זיהוי דיבור, אתם יכולים לראות את הסמל הקטן כאן בצד של המיקרופון. במקרה שלנו, הכנו שלוש דמויות, שלושה תלמידים שונים, אשר יגיבו לשאלות שנשאל אותם, השאלות מופיעות בצד ימין של המסך. על התלמיד להקליק על הסמל הזה, תופיע אפשרות לדבר עם המיקרופון, אני כרגע מדבר עם המיקרופון אז הוא לא יכול להקשיב לי, אבל תלמיד כאשר הוא יקליק על המיקרופון הוא יוכל לדבר ולהקריא את המשפטים. אם הוא יקריא את המשפטים בצורה נכונה, המשפט יופיע כאן, והתלמיד הווירטואלי שמוקלט, אחד מתוך שלוש התלמידים שיבחר התלמיד, יענה לתלמיד על פי השאלה שהוא שאל. מאפשר לתלמידים לתרגל דיבור תקין ונכון של משפטים באנגלית. נקליק. כן. דיברתי אל המיקרופון, שאלתי את השאלה What is your name? השאלה הופיעה בשורה הזו, שלחתי למערכת מודל את התשובה, והתלמידה שהבינה את השאלה ענתה. קישור לפעילות ניתן לקבל מהמערכת הזו, רק רגע. זה אתר שממנו ניתן להוריד או לשבץ את התלמיד הווירטואלי אל תוך מערכת מודל, זה הקישור. אני אוסיף אותו בתחתית הסרט. ננסה להגדיל את המסך. נראה. כן. זה הקישור. אותו מורים לאנגלית יכולים לשבץ כמשאב מסוג קישור לאתר אינטרנט בקורסים שלהם. ואז התלמיד הווירטואלי יופיע כפעילות בתוך הקורס. שוב אני מדגיש, יש צורך להשתמש בדפדפן מסוג כרום, אשר מכיל בתוכו את היכולות לזיהוי קול ותמיכה בתקנים מתקדמים של HTML5. כל זה פלוס מודל מאפשר לנו תרגול של תלמיד וירטואלי מדבר באנגלית. בברכה ובהצלחה.